אתם הישראלים חושבים שאתם חזקים, תורגלולום, אה? אז נראה אתכם עכשיו נגד הצי הטורקי, תורגלולום. הנה אנחנו כאן, עם החרב הטורקית ביד. בואו אם אתם גברים, אנחנו מוכנים לכל דבר, תורגלולום. תבואו עם סטיל, נטביע אותו. תבואו עם השייטת, נחסל אותה. תצאו עם עוניית קרב, אנחנו נראה בה ונשתלט עליה, תורגלולום. קדימה, בואו, תורגלולום. הצי הטורקי מוכן להכל. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית שמאמינה בחופש הביטוי ומקבלת בפתיחות כל דעה שתביעו באתר שלנו, גם מהשמאל וגם מהטוקבקיסטים של ביבי. ונפתח בכמה ידיעות. כתובות נאצה רוססו על ביתה של פעילה בכירה בארגון שלום עכשיו, וביניהן נכתב תג מחיר מגרון. הפעילה אמרה בתגובה, זה מעשה אלים ובעיקר לא הוגן, הרי לתושבי מגרון כבר אין בתים, עליהם אני יכולה לרסס בחזרה. הטורקים אומרים כי לא יחזירו בקרוב את השגריר אם בכלל. ראש הממשלה נתניהו אמר כי הוא בטוח שאפשר לשפר את היחסים וכי השכל הישר פועל גם אצל ארדואן. אך בתגובה אמר ראש הממשלה הטורקי שנתניהו לא יחליט בשבילי איך השכל שלי עובד, אם בכלל. סיבוב שני התקיים בין שלי יחימוביץ' לאמיר פרץ. עוד לפני ודע התוצאות אמרה יחימוביץ' כי פרץ הוא מתחרה ראוי ומוצלח ביותר. בוזי הרצוג ואמרה מצנה הגיבו, כל הכבוד לשלי, רק אישה כמוה מסוגלת להגיד דבר כזה בלי לצחוק. עובדי שגרירות ישראל במצרים חולצו בתחילת השבוע לאחר שהמון זועם תקף את השגרירות, שרף את דגל ישראל ופרץ לבניין. נתניהו לא הצליח להשיג את מוחמד חוסיין טנטאווי, ראש המועצה הצבאית השולטת כעת במצרים. צוות מהדורת השבט דווקא איתר את טנטאווי בעבודה עיתונאית אמיצה. בואו נראה רעיון שהוקלט עמו בעת האירועים בשבוע שעבר. הנה, נראה לי שמצאנו אותו. שלום, מר טנטאווי. אחמד! אחמד! תעזור לי! אחמד, למרפסת הראשונה, איפה שהדגל? נעב. מר טנטאווי? עכשיו תעזור לי, ג'מיל, להוריד את הדגל ותדליק אותו עם המצית. לא, לא את ג'מיל! יא אבל, את הדגל! מר טנטאווי, ערב טוב. אנחנו שמחים שהצלחנו לאתר אותך. איפה אתה נמצא עכשיו? אני לא נמצא. זאת אומרת, אנחנו עושים ז'בוצים אצל אח שלי. אז על איזה דגל דיברת עכשיו? הוא מחזיק דגל על המרפסת ליופי. והוא אוהב כחול לבן, זה למזל. אז בגלל זה היה קשה למצוא אותך. אנשים כבר חשבו שסתם אתה לא רוצה להיות מעורב. לא, להפך, אני מאוד מעורב. אחמד! לשבור את החלון עם המפתח השוודי, זה יותר חזק. מר טנטאווי, האם הנהגת מצרים מתכוונת למנוע מהמון לחזור ולפרוץ לשגרירות? בוודאי, מצרים מחויבת להסכמים בינלאומיים. הנה, אפילו יש אצלי את האמנה. מה? תחזק חזק, יא מג'נון! اسمح لي יש להגן על שגרירות של מדינה זרה. מה, אנחנו לא עושים את זה? חייבר חייבר יא יהו ג'ש מוחמד סייעוד. חייבר חייבר יא יהו ג'ש מוחמד סייעוד. מר טנטאווי, האם הנהגת מצרים מתכוונת למנוע מהמון לחזור ולפרוץ לשגרירות? اسمح لي אני לא שמעתי בגלל הצעקות פה מסביב. מה הם צועקים? אז זה, הם צועקים הוראות הרכבה של הטריס. חייבר, חייבר, יא יהוד? חייבר, חייבר, יא יהוד, זה בערבית תחבר, תחבר במקום המיועד, ואז זה הכניס בעדנות את הטריס למסילה עד ישמע קליק. הנה, הכניס. האם השלום עלול להיפגע כתוצאה מהאירועים? קודם כל, העיתונים מגזימים, בסך הכל כמה צעירים מנסים לפרוץ, פרצו לשגרירות, אנחנו נברר בדיוק מיהם ונעמיד אותם למשבר. כל הכבוד, מדינת חוק. אבל הכל באשמת ישראל. למה?
כל העניין הזה שאתם שמים את השגרירות שלכם באמצע מצרים, זה פרובוקציה. אתה רואה מה מעוללים ביבי וליברמן? אבל זה מקובל ששגרירות במצרים תהיה במצרים, לא? אדוני הנכבד, עובדה שלנו יש הרבה שגרירויות בעולם, ואף אחת היא לא במצרים. אז העם המצרי, הגיבור, לא מוותר ופורץ לשגרירות שלכם. ולא שאני יודע על זה, כן? אבל עוד מעט יודע על זה. תנטאווי, הדלת נעולה! אז תפרץ אותה ותהרוג את כולם! זה השירותים, אנשים נמצאים בשירותים יותר מדי זמן, זה לא מתחשב. אנחנו מקבלים עכשיו דיווח שארצות הברית תפסיק את הסיוע למצרים אם מישהו ייפגע בשגרירות. יש בלגן בשגרירות? למה לא הודיעו לי? אני מיד מורי לקומנדו המצרי, הגיבור, להגן על השגרירות מפני העם המצרי, הגיבור. אחמד! אחמד, תעלה על מדים, תיכנס לנגמש ותעצור את עצמך על התברעות. מר טנטאווי, אנחנו יכולים לסמוך על המילה שלכם? אל תדאג יא חביבי, אנחנו תמיד מתכוונים למה שאנחנו אומרים. اتبع اتبع اليهود اتبع اتبع اليهود اتبع اتبع اليهود اتبع اتبع אז אמר ישי לוי נעצר בחשד להעלמת מס בסך של מיליון שקלים. חמי רודנר, שבעבר תקף את אושרם של הזמרים המזרחיים, אמר בתגובה: אני לא מתפלא, בניגוד להם אצלי הכל גלוי וחוקי, ואני מוכן אפילו לחשוף את לוח ההופעות החודשי שלי. ביקורת נמתחה על אוניברסיטת קולומביה בארצות הברית בשל הכוונה לשלוח סטודנטים לארוחה עם נשיא איראן אחמדינג'אד, שאיים בהשמדת ישראל. אחמדינג'אד ביקש להרגיע ואמר כי בכל מה שנוגע להשמדת יהודים בהווה או בעבר הוא מכחיש. אחד מנסיכי סעודיה הזהיר כי אם ארצות הברית תטיל וטו על החלטת האום בעניין המדינה הפלסטינית, הדבר יפגע בקשר ההיסטורי בין ארצות הברית לסעודיה. האמריקנים בתגובה: אין מה לדאוג, לעולם לא נשכח את תרומתם של הסעודים להיסטוריה של ארצות הברית. עכשיו אנחנו מוכנים גם למטוסים שלכם, תורגולולום. פחדנים, תורגולולום. חיל האוויר הטורקי המצוין חג מעלינו בגאווה טורקית. אנחנו מוכנים עם מערכות הנונמם המשוכללות שלנו. אתם חושבים שאתם עושים רושם על הצבא השישי בגודלו בעולם, תורגולולום? אנחנו נכבוש את ישראל, תורגולולום. אנחנו נלמד אתכם לקח, תורגולולום. נראה אתכם עכשיו עם המטוסים שלכם. תורגולולום, תורגולולום. מה אתם חושבים? שהטיל קרקע ים הזה שמתקרב אלינו עכשיו יכול בכלל... נורא, ראית הפגנות במצרים? נראה לי שהם רוצים מלחמה. גם בירדן המלך מתחיל להשמיע איומים. ככה זה כשהממשלה חלשה והססנית. אנחנו מבודדים לגמרי עכשיו. כל העולם מפנה לנו גב. רגע, שנייה, אבל אם תהיה מלחמה, אז האמריקאים יעזרו לנו, לא? האמריקאים. לא אכפת להם מכלום, יש להם את הצרות שלהם. אני אומרת לך, הם יתקפו אותנו מכל כיוון, אני ממש מפחדת. מזל שיש את צה"ל לסמוך עליו. ובינינו, מה אנחנו יודעים באמת על היכולות של צה"ל? מתי צה"ל עמד לאחרונה במבחן אמיתי? אז מה, בחיים לא יהיה פה שלום. יקירתי, יגיע היום, אולי עוד 40-50 שנה, הערבים יהיו נאורים יותר, תרבותיים יותר. ילמדו לקבל אותנו. ישראלים יבקרו במצרים בלי חשש. מצרים יבואו לבקר כאן, זה עוד יגיע. אבל עכשיו, אם נאצר באמת יסגור את מיצרי טיראן, תהיה לנו בעיה. וכעת, אני צריך לזוז, יקירתי. האם להביא לך דרמפון? כן, יקירי, וגם סיגריות, דובק. חופש הביטוי שוב נתון תחת לחצים מלמעלה. ערוץ 10 נאלץ לפרסם התנצלות ארוכה וחסרת תקדים על כתבה ששודרה בתחילת השנה והכפישה את איש העסקים שלדון אדלסון. איתנו איש הערוץ, שי טוהר. ערב טוב לכם. בתקווה שעדיין מותר להגיד את זה, כי אין לי ממש הוכחות. זוכרים? טוב, שי. ובכל זאת, נפל דבר בתקשורת הישראלית. מה שקרה זה שהכסף ניצח את זכות הציבור לדעת. כסף, זכות הציבור, מעניין. אבל שיקרתם בכתבה. אם אנשים מסוימים חושבים שלתת ידיעות בלי הוכחה, בלי בסיס, בלי שום מקור מידע נקרא לשקר, אז כן, אנחנו שקרנים.
מה, מירי? מה? אתה לא מבין שיש פה מלחמה על חופש העיתונות? אבל הם שיקרו. אז אני מבין שלהגיד אמת מותר, אבל לשקר אסור. טוב. לא, אני לא אומר שמותר להגיד אמת. זאת אומרת שאסור ל... כלומר, מה? מבולבלים. גם אנחנו. שי, אם היית יודע כמה אני מעריכה אותך על זה, אני יכולה למחוא כפיים שוב? האם מישהו הזכיר בכלל שגילינו רגישות ולא אמרנו כלום על כך שביבי עושק אלמנות, שרה גונבת להם את הבגדים מהארון? זוכרים? מה? ביבי ושרה עושים כזה דבר? אולי כן, אולי לא. לא אמרנו כלום. אז למה אמרת הרגע? מה למה? אמרתי, לא אמרנו כלום. אבל אם זה לא נכון, רגע, כלומר... מבולבלים? גם אנחנו. וזו סתימת פיות. נראה לי. שומע את השקט הזה? סותמים לנו פיות. אתם יודעים למה? אתם יודעים למה? רק בגלל שמה שאנחנו אומרים הוא לא נכון. איזה אומץ. אני לא מבין, שי, למה ההתעקשות להסתכן בפרסומים כוזבים? אז אני אגיד לך למה. כי האמת לא מעניינת את אפילו את הסבתא הצולעת שלי. אני... היא משעממת. וגם הסבתא שלי משעממת. וגם מה שהכסף שלה עשה היום. עוד... חברים. עוד פעם מגרון. שוב טורקיה. עוד מסעדת דגים עם סלב שנדחפים לפריים. די, אנחנו צריכים אקשן כדי להחזיק את הצופה, ולכן רבותיי אני אומר בגאווה, נשקר. כן, שי, כן! או שאולי פשוט... פשוט מה? אולי אתם סתם ערוץ גרוע. גרוע? גרוע מאוד. ערוץ שאף אחד לא סופר כבר 10 שנים. איך? אולי יותר. לא בבידור, לא בחדשות, לא ברייטינג. ערוץ שמתמוטט כלכלית פעמיים בשנה, ואני גאה להיות חלק מזה. אז מה בעצם נשאר לכם? הישרדות. אז למה אנשים מתנכלים לכם? כי הם סתם מבולבלים. גם אנחנו. הפעם נראה לכם מה זה. תרגלו למלווים שכמותכם, המזלת הטורקי המשוכלל הזה שחזר עכשיו מהמשימה, ניטרל וחיסל את כל מערכות הטילים שלכם, תרגלו. אתם בלי הגנה. אנחנו נעשה לכם מה שאנחנו רוצים. זה מזלת, כל כך מתקדם וסודי, תרגלו. שרק מי שייצר אותו יודע איך לנטרל אותו. הנה, כתוב כאן, Made in Israel. רק הישראלים, תורגלולום, יודעים איך לבלבל כזה מזלת טורקי מצוין. אז אין לכם שום סיכ... אוקיי, איפה אתם רוצים שאני אעמוד כאן? אולי פה יותר נור. נסיים בידיעה משמחת. מפכ"ל המשטרה יוחנן דנינו הבטיח לטפל בהפגנות הפלסטינים הצפויות באותה רגישות בה טיפלה המשטרה בהפגנות המחאה החברתית. יושב ראש התאחדות הסטודנטים איציק שמולי אמר בתגובה, מאסנו בהבטחות, אנו רוצים לראות שבאמת נקבל, כמו הפלסטינים, לימודים אקדמיים בחינם. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. עיתונות אמיצה, תורגלו. זה מזל טוב, לבונית!